שלום כולם, ברוכים הבאים, ערוץ שלי. אני מאוד שמח אתם פה היום עושים משהו מטורף, אקסטראורדינר. אנחנו לוקחים פרון, ואנחנו שמים אותו לשלוש AI platforms. אנחנו, יש לנו Stable Diffusion, יש לנו Midjourney, ויש לנו DALL-E. אני רציתי לעשות אי שוודי, כי אני שוודי. כפי שאתה שומע, אני מדבר שוודית. אני שוודי, רציתי לעשות אי שוודי. ככה אני יכול לראות איך יוצא בכל מיני אופציות. עכשיו, דלי היה הראשון, אני ידעתי, היום כבר לא כל כך טוב. יקר, מאוד יקר אפילו. מאוד קטן תמונות. Censorship very big. כל דבר, לא, לא. איש ארום, לא. פוטין, לא. ג'ינפינג, לא. קלינטון, לא. שום דבר. טראמפ, ממש לא. זאת בעיה גדול. דבר שני, יש לנו Stable Diffusion. Stable Diffusion גר לך במחשב. אתה צריך כרטיס גרפי כדי להריץ. אבל שום censorship, כל אופציות אפשריות, לוקח מודל מכל מקום, לוקח מודל אנימה, לוקח מודל, no safe for work, לוקח כל מיני דברים, שם אותם, עושה מה אתה רוצה, אף אחד לא שואל שאלות, הכל אפשרי. תוצאות דומה לדלי, חצי ריאליסטי, בעיות עיניים לפעמים, בעיות ידיים לפעמים, אבל בסדר, כל מיני דברים מעניינים, גם קשה לעשות. לא תמיד כל דבר יוצא כמו צריך. חבל. אבל שווה, אני חושב טוב. דבר שלישי, Midjourney. Midjourney מדהים. יש לך כל כך הרבה אופציות, זה הכל אפשרי. יש לך לפחות שלוש אלגוריתם אתה יכול לעשות. אני מראה פה בווידאו זה שני אלגוריתם. חדש, אני לקח לי חודשיים לעשות דבר זה, לקח לי המון זמן, ישבתי ימים, לילות. מאוד קשה, לא ישנתי, לא עשיתי כלום, רק עשיתי וידאו זה, ועכשיו כבר אלגוריתם חדש, מאוד מתקדם, מהר מאוד. עולה כסף, לא נורא, בסדר, אבל בעיה, יש censorship, לא כמו דלי, אבל קצת מאכזב, למה אם אתה אומר לו לעשות פוטין, לא בעיה, אומר לו לעשות טראמפ, לא בעיה, איש ארום, בעיה, לא. הרי אפשר לעשות ככה, לא נורא. הכי גרוע, לצערי, אומר ג'ינפינג, לא. אני כותב להם, היי, לא בסדר, למה ג'ינפינג אסור? אתם שזה סינים, אתם לא רוצים ג'ינפינג? אומרים, אתה צריך לשלוח אימייל סופורט. שלחתי אימייל, אף אחד לא עונה. שקט. דממה, מאוד מאכזב. אחר כך אני מנסה לעשות ג'י, אני מנסה לעשות שיינה, אני מנסה לעשות טיימן סקוויר, אין בעיה, עושה לך. אבל ג'ינפינג אסור. למה? למה Midjourney? מה קרה? לא בסדר. אנחנו עולם חופשי. לא בסדר. חוץ מזה, הכל בסדר חוץ מזה, אבל אני הייתי רוצה לשמוע מה קרה, למה לא אסור לעשות זה, למה נו נו נו. בכל מקרה, בוא נראה מה יצא. אני מנסה לעשות לפי פרומט כפי שיש ב-Stable Diffusion, אקזמפור, כל מיני אפשרויות. ואנחנו נלך אחד אחד, נראה מה קורה. תודה רבה, שלום שלום, שלא תבוא לי בחלום. תודה, שלום.